אם כן, טרור בניו יורק והפרטים, כפי שכתוב, טרור בניו יורק, 8 נרצחו בפיגועי דריסה במנהטן, מחבל בן 29 עם מצב זכי, וההמשך דהר בטנדר סחור לעבר הולכי רגל, אוכבי אופניים, התנגש באוטובוס, תלמידים יצא מהרכב עם אקדח, צעצוע וקרא על הרכבר ונורא. סמוך לרכב נמצאו פתקים מעידים כי נשמע לדעש, כלומר שהיה טרור שקשור לדעש, ואם כן, מה חיפשנו בתורה? את הפגישה הכי טובה של הטרור, הטרור, אפשר לראות פה את המילה הטרור באדום, הטרור, איפה? במנהטן, במנהטן, במנהטן בשחור, במנהטן. המעניין ביותר שמופיע פה באמת דעש עם הנחש, שדעש שנחיש תמיד קשור לעמלק, לא ספק, כוח של דעש הוא מעמלק, עמלק, עם שרצו ללוק, תמו בכלב, שרצו ללוק כמו כלב, ככה מהמדרש, זה האופי שלו, עמלק, עם שרצו ללוק דם, וזה הנחש, מעניין, שהנחש קשור לעמלק, שגם מופיע פה, עמלק, ומעניין גם שם מופיע הנחש, כלומר יש כנראה שני נחשים, ידוע. בנבואה מפורסמת נחס הקלטון, נחש בריח, ישמעאל, אדום. כל מה שמעניין, שמה שם תמיד רואים בדבר בולט, שמת הידוע שלצרינו המחבלים האלה, יש מושג של מחבלים גם בקבלה, שנבנים ומקבלים כוח מהכוחות השלילים של התאווה המייללת, קשורה לערבים, לישמעאל, לתאווה, מעניין. והזכר, הסם, שגם הופיע פה, הסם קל, ומעניין שהאיסלאם, כן, האיסלאם הופיע פה, שזה בעצם הכוח שנתן לאותו מחבל מדעש לפעול ולהרוג, לרצוח. אבל מה שעוד מעניין בטבלה הזאת, שאנחנו רואים פה את התאריך, השנה. השנה שהופיע פה, מלמעלה למטה, תשע"ח, כן, תשע"ח בצהוב, אפשר לראות את זה, וזה בתוך במנהטן, כמובן, המרכז זו ארצות הברית, כן, שכל הצעות האלה מארצות הברית, אולי מרמז שזה ערבים מארצות הברית, שמשם יוצאים אותם מחבלים, וכפי שאמרנו, דברים כאלה צריכים ללמד אותנו שכוחות של מחבלים של טרור נובעים מתומה, מקליפות מה שנקרא בקבלה, שהם הקליפות שמייללת והסם. מעניין גם מה שעושה גם את הטבלה החשובה, שזה מופיע בספר אחד, ספר שמות, שזה גם משמעותי. דוקטור רוטנברג שחזר בתשובה מעניין הדילוגים אומר שטבלה שנמצאת בספר אחד היא מאוד משמעותית, כבר יותר מטבלה שמופיעות בכמה ספרים, שזה גם גם חשוב, אבל בספר אחד זה מעניין, זה מופיע פה דילוג של 616 אותיות, מעניין גימטריה התורה, כל זה מרמז משהו שזה הכוחות נגד התורה, ועל ידי קיום התורה אפשר להילחם עם הכוחות האלה, עם כוחות דעש, הנחש, המלך של הנחש והאיסלאם, כן, זה היום הכוח המסוכן ביותר, כפי שאומרים, שאלו רוצים לשתות על העולם ורואים את השאר ככופרים, ככה שללא ספק מצב קשה, וכנראה חזרה לתורה והאמונה תתקן ותציל אותנו ממקרים קשים כאלה.